הזה, ואני רוצה לשאול אתכם מה דעתכם. חשבתי שאולי אנחנו נלמד, שלמדנו קודם על, על המידות ועל התכונות אופי וכל זה, שפעם התחלנו את הדרך הזה, לנסות יותר למקד אותו ביחס לזוגיות. זאת מין שור כזה של הכנה לחתונה. ואני מבין שלחלק מכם זה כבר לא אקטואלי, וחלק עדיין לא אקטואלי, אבל בעזרת השם לכולם זה בסופו של דבר אקטואלי. אז יכול להיות שזה טוב לכם לדעת את הדברים הללו. אז מה דעתכם שאנחנו... שמחה לדבר איזה אקטואלי כולם. מה? בשמחה נראה את התוגעים. לא, נראה נשוי. חוץ מנראה. לא, אבל זה לא רק לפני החתונה, זה גם בתוך חתונה וגם זה. זה סדרה של שיעורים שנדבר על זוגיות, על שלום בית. נראה לכם? טוב. אז אני מקווה שיבואו עוד בחורים מאלה שעכשיו מתעכבים, אז הם הפסידו את הבחירה. הם לא השתתפו בהחלטה. טוב, אז אם ככה, נתחיל משאלה. מה הדבר שהכי לא מתאים לומר תחת החופה? מזכיר את השיעור הזה? דיברתם פעם על זה משהו? עכשיו דיברתם, אז אני אגיד לכם משהו. אתם יודעים שיש בעולם מושג כזה שאמא יהודיה, נכון? למה אין מושג אמא צרפתיה או אמא בנגלדשית? לא, אבל יכול להיות שיש, אבל למה אנחנו מכירים? למה כל העולם, כולם מכירים מושג אמא יהודיה? ולא כל העולם מכיר את אמא אנגליה. למה? זה בגלל שיש משהו מיוחד באמא יהודיה, שאותו דבר גם בכל העולם יש מושג כזה, כמו נקרא משפחה יהודית. זה שם תואר, זה שם דבר. כולם מכירים, יודעים שמשפחה יהודית זה סמל של יציבות, של נאמנות, של חיים טובים. משפחה יהודית. ואנחנו צריכים לנסות להבין מה בונה, מה עושה משפחה יהודית להיות שונה במשפחה הרוסית או משפחה אחרת. מה מיוחד במשפחה שלנו? ולכן אנחנו צריכים להתבונן איך נוצרת משפחה יהודית. תהליך, איך זה מתהווה, איך זה מופיע. ולכן אני לוקח דווקא את הדוגמה הזאת מהנישואים. ואם אנחנו מסתכלים על נישואים, מה הדבר הכי לא מתאים להגיד בנישואים, בטקס הנישואים, בתחת החופה? מה? זה לא מתאים להגיד? טוב, אתם מכירים את השיעור הזה כנראה, אז לכן אתם אומרים את זה, אבל אני אומר, מי שלא מכיר, מה לא היה מתאים להגיד? נכון, דבר על כסף, מה עוד לא מתאים להגיד מתחת לחופה? על מה? הדבר על השמלה שלך, אגיד שלא יפה בדרך, שטויות היום כאילו. אוקיי, טוב, זה לא הכי לא מתאים, יש יותר לא מתאים. חששות. כן. חששות. מה? חששות. חששות, שמה? חששות שמה? לא יודע, אולי, שאני יכול...
כן, נכון. זה היה לפרח לחזור בזמן, פה פתאום בדקה של צריך לקרות, לא יודעת הכל. אתם מבינים, זה בדיוק מה שקורה בחופה היהודית. תשימו לב, אנחנו מדברים על חששות, על גירושין. מה, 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 מה עושים שם? מקריאים כתובה, נכון? מה כתוב בכתובה? שהוא חייב... כן, כסף, ומה יקרה בעצם, מה זה, מה זה כתובה? מה יקרה אם אתם תתגרשו? זה התוכן של כתובה. כמה הוא ישלם לך, אם אתם תתגרשו, וגם אם הוא יהיה לו נכסים משועבדים, ונכסים לא משועבדים, אז זה יותר חזק מכל הנכסים, זה ניידיני, לא ניידיני, כל מיני איתם. זה דבר אחר. מה עוד לא מתאים? כמו שאתם אמרתם, על כסף. וזה מה שאנחנו עושים. אתה אומר, כמה אתה משלם לה. וגם עצם הדבר הזה, כל החופה, היא נקראת בלשון מאוד פרוזאי. איך זה נקרא? קניין. ומביאים שם שני עדים, כאילו זה איזו אווירה של משרד עורכי דין, כאילו, או בית משפט. למה צריכים להביא עדים לחתונה? וגם מי שעושה את הקידושין, זה נציג של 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 משרד שנקרא רבנות. זה משהו שהוא, למה לא בחור מקדש את אשתו? לא, זה רב עושה את הקידושין. וגם קופה עצמה, בדרך כלל, בכל העולם, איפה עושים חתונות? עושים באולם שמחות, נכון? משהו גדול, יפה, כזה. אבל אצלנו עושים זה בחופה. חופה כזה, שני מקלות, ארבע מקלות משני צדדים, כזה משהו. אז אתם מבינים שזה לא במקרה. אתם מבינים שכל זה, זה מחושב. הכל מדויק, הכל זה, עושים לך בדיוק אנטיתזה, כאילו אנטי-קליימקס, שאתה מחכה לזה שיהיה שם, וואו, משהו מיוחד, שהוא יגיד לה, שהוא אוהב אותה לכל החיים, ושהיא הכי חשובה לו, והכי יקרה לו, ואנחנו נלך יד ביד לנצח. לא, כלום. וכל מה שיש לנו מסביב, תזמורת ושטיח אדום ופרחים לבנים וכל זה, זה וסמלה, כל זה, זה, זה לא עצם חתונה. זה גם בלי זה החתונה מתקיימת, אבל בלי עדים חתונה לא נחשבת חתונה. וגם שיא החתונה עכשיו, נו, נו, סוף, סוף, עכשיו, בשיא החתונה מה עושים? עושים מנהגי אבילות. שמים לו אפר על הראש, והוא שובר כוס. הוא אומר, אם ישכחך ירושלים, תשכח ימיני, זה... זה כאילו... בסדר, אנחנו מצטערים על ירושלים, בסדר, חבל, אז נצטער על זה אחר כך. לא, בום. אם לא יעלה את ירושלים לראש שמחתי וכל זה, זה כל כך אנטי-קליימקס. אז ברור שזה לא במקרה. והסיבה לכל זה, זה בגלל שיש בעולם שני מודלים לנישואים. יש מודל, אפשר לקרוא לו מודל של נישואים, זה ביטוי לאהבה. זה מודל גוי. כל העולם, כמעט, כן, כל העולם, מתחתנים, למה הם מתחתנים? כי הם אוהבים אחד את השני.
והנישואים זה ביטוי, זה מסגרת, זה ביטוי לאהבה ביניהם. כן, והמודל שני, הוא אומר שאנחנו מתחתנים לא בגלל שאנחנו אוהבים אחד את השני. אז למה מתחתנים? זה מודל אידיאליסטי. מתחתנים בגלל שזאת מצווה. ואנחנו יכולים עקרונית להתחתן גם אם לא אוהבים. יותר מזה, כל הדורות בעם ישראל, אתם ודאי יודעים, כל הדורות התחתנו בני זוג, אנשים שכמעט ולא הכירו אחד את השני. עכשיו זה כבר אחרת, כולם כן נפגשים וזה זה, אבל תחשבו על כל הדורות. כן, אלפי שנים, מדור לדור, עם ישראל התחתנו בלי להכיר אחד את השני. אז למה זה ככה? ומה ההבדל בין מודל רומנטי ומודל אידיאליסטי? במודל רומנטי יש מושג כזה בסוציולוגיה שנקרא מצב קונפליקטיוני. מה זה מצב קונפליקטיוני? שזה לא משנה מי נמצא במצב הזה, אנשים הללו בדרך כלל יגיעו לקונפליקט אחד עם השני. זאת אומרת, מה שנקרא קונפליקט מובנה במערכת יחסים האלה. למשל, אני יודע, תאונת דרכים. אם אנשים באים בום בום סתם, בלי קורבנות, בלי שום דבר, אז הם אומרים, לא, אתה נסעת, אתה עברת, אתה קודם אני נכנס, לא, אבל זה היה זכות שלי, מה, אבל היה לך פה משולש, וזה קונפליקט. או מצב של קנייה. קנייה גדולה, לא שם משהו קטן, משהו גדול, אתה קונה בית. זה אוטומטי, יש קונפליקט בזה. זה לא, כמעט אף פעם לא קורה שאתה בא, כמה זה עולה בית שלך? 2 מיליון. אוקיי, כך. נכון? זה לא קורה. למה? אז הוא רוצה להוריד מחיר, זה רוצה להוריד מחיר. אז הוא אומר, בוא נתן 1.5 מיליון, לא, מתחילים קונפליקט. אז תשימו לב שמודל של מודל של רומנטי, כלומר מודל של אהבה, תמון בתוך המודל עצמו קונפליקט. למה? למה זה קונפליקט כשאנשים אוהבים אחד את השני? קונפליקט בזה שאתה אמרת שאתה אוהב אותי. אז בוא נראה את זה. נכון אמרת? תוכיח. היא מצפה ממך הרבה אהבה. גם היא הבטיחה לי שהיא אוהבת אותי. אוקיי? אז קדימה. אתם יודעים, זה מצב של חתונה. הוא לכתחילה מצב קונפליקטיוני. כי יש ציפייה אחד מהשני, ציפייה מאוד גדולה, שהשני ייתן לו משהו שהוא הבטיח. בחתונה האידיאליסטית, חתונה כזו שלא מכירים אחד את השני. רגע, אבל למה יש את הקונפליקט? אם אתה אימוץ משהו, כאילו, אני לא אומר שזה לא נכון, למה זה מייחד קונפליקט? אנחנו עושים עסקה, אנחנו עושים אחד השני, למה זה קונפליקט? אבל זה לא עסקה. לא, נגיד, מישהו אומר, תשמע, בוא אליי הבית, אני מזמין אותך, ואתה תקבל שירות כמלך, כאילו, אתה תקבל אירוח כיד המלך.
אתה מגיע למצב כזה, אתה בא עם ציפייה. לא מזמין אותך, שאומר, תשמע, יהיה לך שווה. בוא, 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 יהיה לך שווה. דע לך שאתה תרוויח מזה הרבה. אתה מצפה. ואם זה לא, מה ש... אבל זה תמיד לא. כי מה שאתה מצפה זה תמיד יהיה לו זה. אי אפשר לספק למישהו ש... פנטזיות שאומר, אבל הבטחת לי, אמרת שאתה מת עליי, מתה, כן, מת, מת עליי, כן. אז אני לא מבקש את מימוש הבטחה, אבל לפחות, כן, כאילו, אז למה אתה שולח אותי עכשיו לשטוף כלים? זה... מה? כן. הבטחת מדיח. איפה הוא? אז במודל, מודל אידיאליסטי, לא הבטחתי לך כלום. אנחנו מתחתנים, ואחריות על הקשר בינינו, אחריות על שנינו. זאת אומרת, אין תביעות. מה אנחנו עושים בחיי משפחה? אנחנו לומדים לאהוב. אנחנו לא אוהבים, לומדים. רגע. כן. ואם זה בנוי ככה שאנחנו לומדים לאהוב, אז האחריות או חובת ההוכחה היא עליי. זאת אומרת, אני צריך לעשות משהו שאני אזכה באהבה שלך. זאת אומרת, זה מכריח אותי להשתדל למצוא חן בעיניך. והמודל הזה הוא מבחינה פרקטית הרבה יותר טובה, כי אנחנו מבינים שהחתונה זה לא סי, זה התחלה. סי זה נמצא לעתיד, אנחנו שואפים לסי. אצל כל העולם חתונה שלהם, זה בדרך כלל, זה היה סי. ואחר כך אין זיקוקי דינור, אין שם זה, שם כל הריקודים, כל זה, זה אין. הכל הולך ויורד, ויורד, אז נכון, מתחילים שם חיי יום יום, חיי חול. וזה המבנה, כן? מפחת המבנה. עכשיו, זה גם לא אומר שרגש זה עיקר, כי אין רגש. אז מה? אתם יודעים מה קורה במודל רומנטי? היה רגש ועכשיו אין. אתם מבינים שזה יכול לקרות תיאורטית? והרבה פעמים זה גם לא תיאורטית. זה... קודם אהבתי, למה התחתנת איתי? אהבתי אותך, אותך, כן, אהבתי. ומה עכשיו? כבר לא כל כך. או מה אני יכול לעשות? למה התחתנתי איתך? כי אהבתי אותך, אבל עכשיו אני אוהב מישהי אחרת. מה אני אעשה? כן. לא צריך לזה עדיין בכל זאת איזה רגיש כלשהו? לא הבנתי אותם. לא צריך עדיין איזה רגיש כלשהו שהם מתחתנים לעשות. איזה משהו, עדיין מחכתן שיהיה, אמרו לו שזה משהו. לא מכירים אחד את השני. איזה רגיש, על מה? למה? אני עכשיו מדבר לא במודל קלאסי. אני לא אומר שזה אידיאלי וכך אנחנו צריכים להיות. לא.
אני לא מציע לכם ככה להתחתן. אני עכשיו מדבר על שתי מודלים בסטריליים, כן? מודל סטרילי. יש דבר כזה שאסור להתחתן עם אישה בלי שאתה רואה אותה. למה? רק בגלל הסיבה אחת, שיכול להיות שהיא, או להפך, כן, איש, בחורה לא יכולה להתחתן עם בחור ש... בלי לראות אותו בכלל. למה? כי יכול להיות שיש משהו שדוחה אותנו בצד השני. אז אם זה דוחה, אז אסור להתחתן במצב כזה. אבל אם זה לא דוחה, אתה לא משוגע עליהם. רגיל. אז זו סיבה מספקת להתחתן. לא צריך לחכות ל... לאהבה גדולה, שאתה שם משוגע, מת, לא, כלום. ושוב, זה לא מה שאני מציע לכם. אני רק רוצה שאתם תבינו את ההבדל בין גישות. ושככה נבנה עם ישראל. רוב הזוגות, לפני שהתחתנו, לא הכירו אפילו אחד את השני. הם פעם ראשונה ראו אחד את השני ביום חתונתם. ועד היום יש הרבה, היום בארץ, ולא רק בארץ, בכל העולם, בציבור חרדי, היום יש אנשים שמתחתנים כמעט בלי להכיר. יש כאלה ש... ש... אני הכרתי שם, מכיר מקרה... כאילו ממש, מהמציאות, שתי מכוניות, אני פעם הייתי מאוד קשור לחסידות אחת בארץ. אני לא רוצה להגיד, אבל הייתי מאוד מאוד מעורב בפנים. ושם עם האדמו"רים, עם זה, כאילו ממש ממש ככה. אז... אז הם סיפרו, שמת, איך הם התחתנו שם משהו, שעצרו שתי מכוניות, הם לחצו לכפתור, חלונות של שתי מכוניות ירדו, ז'ט, ראו, ז'ט, וזהו. הוא אמר כן, והיא אמרה כן, זהו, זה היה מספיק. אבל אז זה יכול להיות בסיס לימה שאתה אומר, נו, ולא. רגע אותו רואה חמודה, יראת אותו, חמוד, ילד, בוא נתחתן. נכון. או, יפה. זאת שאלה מצוינת. נכון? הבנתם את השאלה שלו? נכון זה? אני רק אוהב גישה על צהבה, אתה לא רואה, אתה רוצה להיות שרוף עליה למות עליו או כמו שלך. אני עכשיו להגיד שהוא רק ראה אותו חצי שנייה עשרה, אם התחתן. נכון, זה מוזר. אבל זה עובד לך, אתה אומר? לא. אני לא, זה לא, אני רק אומר, כשאתם מסתכלים בתוצאה, של זה, אז פה משפחות טובות, מבוססות, יחס של אהבה וקשר, כבוד הדדי. וכשאתה מסתכל על המודל הפוך, אני עכשיו לוקח בכוונה שתי קיצוניות. אנחנו לא עושים ככה, וגם אני לא התחתנתי ככה, וגם אני לא ממליץ לילדיי ככה להתחתן. אני אומר להם להתחתן אחרת, ואני גם, אני בכל אופן, אני לוקח את זה כשתי מודלים. אז כשאתה מסתכל מודל הפוך, מודל של שאתם יוצאים, נפגשים, מדברים, מכירים, זה בסוף מתחתנים, אז מודל הפוך, אחוז הגירושים הוא הרבה הרבה יותר גדול. שנייה, כן? גם גירושים, גם בגידות, גם כעסים ופקיעות אחת בשני, המון. אלו עובדות. אז בדרך כלל, מה שגויים אומרים, כשאתה מספר להם את כל זה ומסביר, אז הם אומרים, גם אצל חרדים זה אותו דבר, גם אצל יהודים זה אותו דבר כמו אצלנו, רק הם משתיקים, לא מספרים את זה לאף אחד. אבל זה כל שקרים, כאילו, אני יודע את הסיטואציה הזאת מבפנים, אני יודע איך הם חיים. אלו ואלו. ואני רואה, אין מה להשוות. תוצאה
אצל אלו שנפגשו עם החלונות, הרבה יותר טובה. ושאלה, למה? כן, מה רצית להגיד? למה? נכון, נכון. את זה אני אשתדל לענות לכם. אבל לפני שאני ענה, אני רוצה שקודם שאתם תראו את המציאות. אני רק, עכשיו, מה שאנחנו עכשיו עושים, אני רק נותן לכם נתונים, פשוט סתם, נתונים יבשים, אינפורמציה. אבל זאת עובדה, כאילו אתם יודעים שמה שאני אומר זה נכון. אז מישהו אמר לי שם, כן, היה, עכשיו זה דור כזה, הם כאלה שאוהבים, הם כל כך, הדור של ימינו בכלל אין מה להשוות. יש כאלה שנפגשים, יום שלם יושבים אחד עם השני. בשביל מה לשבת יום שלם? שעה, שעתיים, יום שלם יושבים מדברים. ומזה מתחילים, כן? יש כאלה שהם בכלל הגזימו, הם נפגשים שבוע, וואו, וואו. אבל תוצאה כזאת, למה? ועוד שאלה, באמת, למה הם מדברים על גירושין בחתונה? זה כזה הרבה יותר מתבקש כמו שחתונה קתולית, אתם יודעים מה זה חתונה קתולית? שהם לא יכולים להתגרש. אין מצב כזה. ואצלנו, בשביל להתגרש, מה צריכה להיות סיבה לגירושין? מה עילה לגירושין? כן, זאת אומרת, חביתה נשרפה, שתי ביצים עשתה לו ביצי עין כזה, כן? ונשרף. זהו, סיבה להתגרש. וזה לפי מי? לפי... אתם זוכרים מי אומר את האמירה הזאת? טוב, אני אתן לכם את ה... זה בית שמאי או בית הלל? למי זה יותר מתאים? בית שמאי, נכון? אז זה דבריו של בית הלל. בית שמאי אומר, אי אפשר לגרש את אישה, אלא אם כן מצא בה ערבה דבר, כאילו אם היא לא צנועה או משהו כזה. אבל זה בית שמאי. אבל מי שפה יותר מחמיר, כן? שאומר, כן, תתגרש, תתגרש אותה. זה בדיוק הפוך. אומר בית הלל. ורבי עקיבא אומר שהיא מצאה יפה ממנו, ממנה, כן? בשביל להתגרש, אתה לא צריך שהיא שברה לך משהו, היא השפילה אותך, כלום. מספיק, יש עוד יותר יפה ממנו, וואו, רוצה להתגרש, ולמה זה ככה, למה אנחנו בונים את כל הזה, זה משהו שהוא אנטיתזה לכל התרבות, לכל מה שאנחנו היינו מצפים, מה שהיינו חושבים. אם היו שואלים אותנו, תגיד, מה עדיף, איך לעשות את זה? אז תגיד, בטח, זה גירושין, זה קשה, זה הכל הכל. והם אומרים אחרת. ובכלל, טוב, אז נתחיל לנסות לענות על השאלות הללו. נתחיל מזה שבאופן, סתם עכשיו אני אומר שוב, באופן תיאורטי, הכל זה תיאוריה, זה לא למעשה, אבל באופן תיאורטי, אתם מבינים שאדם כמה שיותר מתוקן, אז ככה הוא יכול להתחתן עם יותר בני אדם? מבינים את זה, נכון? כמה שמישהו יותר קריזיונר, אז ככה פחות הוא יכול להתחתן עם אנשים. יש גם ביטוי כזה, אני לא יודע, או שזה חסידות, או שיש את זה במדרשים, אני לא זוכר. אני חושב שבחסידות אומרים מישהו, שיש כזה דבר, שהצדיק, לא, שאדם בינוני יכול להתחתן עם אדם בינוני. לאהוב, לא להתחתן. אדם בינוני יכול לאהוב אדם בינוני. או צדיק. ואדם
צדיק שאינו גמור יכול לאהוב גם את רשע שאינו גמור. ורק צדיק גמור יכול לאהוב רשע גמור. אז דבר דומה גם פועל בחתונה. כמה שאתה יותר צדיק, כך עם יותר אנשים באופן פוטנציאלי, כן? הפרטנרים האפשריים, אתה יכול להתחתן. לפי זה יוצא שאני כנראה על הפנים, כי אני יכולתי להתחתן רק עם אשתי. כל אופציה אחרת לא תעלה בדעתי. אבל ככה, בכל אופן, מבחינה הגיונית, אני מבין שכמה שאדם יותר מתוקן, כך הוא יותר מסוגל להיות באינטראקציה עם מישהו אחר. ושם הרבה במשפחות יהודיות, מגיל אפס כמעט, עובדים איתם על מידות. להיות צנועה, להיות ענווה, לא להתחצף, לא לבעלה, לאף אחד. להיות ישרה, להיות נאמנה, נגד גאווה, מדברים הרבה, לא להיכנה, ועוד ועוד ועוד. ואותו דבר גם בחור. אז כשהם נפגשים, אז הם נפגשים במצב כזה שאומר, בעצם זה לא משנה מי היא. כי כל אדם יש לו חסרונות. לכולם. ובגדול, הנחת יסוד כזאת שאנחנו יכולים, כאילו, שברור שיהיו לנו קשיים, יהיו נפילות, ירידות וכל זה, אבל אנחנו מבינים שאנחנו באים לעבוד בחיי משפחה. אנחנו לא באים לקייב, לחגוג או להנות, באים לעבוד. אז מה זה עבודה? עבודה, ללמוד, לאהוב אותך. לקיים את מצווה ואהבת לרעך כמוך. זאת אומרת, הכל בנוי על זה שאני מכוון לקבל אותה כפי שהיא, בלי שינויים. אני לא בא לחנך, אני לא בא זה, אין לי דרישות. אז למה שאני לא אוהב אותה? יהודיה, יש הצלם אלוקים, למה שלא יאהב? היא לא יפה בעיניי, אבל מבינים שזה לא, בסדר, יפה. זה ידוע, זה אנשים יודעים את זה, כל המלכות יופי בעולם, כל זה, זה לא כזה מתנה גדולה. לא לה ולא לבעלה ולא לזה, זה לא... הוא גם לא רואה את זה אחרי זמן קצר, מפסיקים לראות את היופי, זה חולף, שטויות, מה זה? אז למה לא? ואם אנחנו עובדים, ובכל אחת, הבנה היא שלכל אחת יש עולם עשיר, עולם ומלואו. כל אחת הוא צלם אלוקים, יש בו מימדים אלוקיים, אז למה שאני לא אוהב אותה? אז לומדים לאהוב. הכל הכל בנוי על הדבר הזה. ולכן זה כל כך מצליח. כי מערכת, עכשיו מערכת תומכת בזה. ולפני חתונה מבררים טוב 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 אם באמת בחור כזה או לא. כי הם יודעים שהוא חמזק או שהוא גאוותן או שהוא שתלטן וזה זה. אז לא התחתנו איתו. או איתה, בודקים טוב. ואז, זהו.
ולכן זה כל כך חשוב בחתונה היהודית עניין של גירושין. לכן עושים איזה עסק כל כך גדול דווקא בגירושין. למה? כי מבינים שאנחנו לא... זה לא מובן מאליו שאנחנו נשואים. למה אנחנו נשואים היום? כיוון שלפני 13 שנה עשיתי שטות הזאת, התחתנתי איתך, או בגלל שיש לנו כבר שם שבעה ילדים, או בגלל שזה, זה, זה, לכן אתה נשוי, לכן, כי פעם, לא. אנחנו אומרים, כל יום אתה יכול להתגרש, כל יום. אז למה אתה לא מתגרש היום? כי היום בחרת להיות נשוי, לאה. אתה בוחר כל יום מחדש. לכן זה כל כך חשוב שביהדות יש אפשרות. אתה לא צריך לחפש סיבות למה להתגרש. הנה, בבקשה. שרפת לי את החביתה. אז לא התגרשנו. הסימן שאנחנו בחרנו. אז, אבל אתמול אמרתי שאני כך וככה, אתה אמרת, היא אמרה לי ככה. נכון, אמרתי. ועם כל זה, אנחנו ביחד. ולמה זה נקרא אצלנו קניין? בגלל שאנחנו מבינים שאתה לא מקבל אותה בחינם. זה לא בגלל ש, אוי, my love, my darling, כל זה, mon amour, je vous aime. כן? תחליף לך את זה? וכל הכל זה, זה לא. זה לא בנוי על זה. עליי לקנות את, את הקשר הטוב בינינו. קניין זה לא דווקא כסף, זה להשיג. זה בנוי על זה שאני משיג את הקשר. כמו שאומר, כמו שאנחנו אומרים על הקדוש ברוך הוא, שהוא קונה שמיים וארץ. כן? קניין. זה כתוב, ירושלים זה קניין, ישראל זה קניין, תורה זה קניין. אנחנו מבינים שזה קניין, כוונה זה, זה שיש לנו שייכות, שייכות מהותית. אז לכן אנחנו מבטאים את זה על ידי זה שאנחנו אומרים, אנחנו נשלם על זה, בכסף. כן, זאת אומרת, שאתה לא מקבל אותה בחינם, עליך לעבוד, וגם צריך להתאמץ. לזכות בזה. זה, זה, כל זה, זה נכנס לחינוך, לאידיאולוגיה, לקליטה. אז זה בונה כזה יחס לנישואים. וברור ש, אז, שזה לא באמת קניין ממוני. לכן זה בפרוטה. זה, זה צריך להיות סמלי. הוא קונה אותה בחבילת מייסטיקים. זאת אומרת, כדי שלא תהיה אבא אמינה שבאמת שילמת. אז לכן זה כפרוטה. זה משהו... ודבר נוסף, למה אנחנו מדברים על צד הכלכלי, כסף וכל זה, זה כדי לומר שהחתונה שלנו היא לא בנויה על רומנטיקה. על רגשות, על משהו שהוא כך וככה, כי רגש בא, רגש הולך. לא זה העניין. אנחנו רוצים לקדש כל החיים שלנו, לא רק את הצד האמוציונלי או פיזי, מיני, אלא כל, כל המציאות שלנו, כולל גם צד הכלכלי. כשאנחנו מתחתנים, אנחנו עושים קידושין, אנחנו עושים מקדשים חיים שלנו. מה זה מקדשים? מקדשים, כוונה שמעלים את זה, הכל מתרומם, גם כסף. זה חשוב להבין שכסף זה לא כזה, מה אתה בכלל מדבר על כסף? לא. רוצים לקחת גם תכונות, גם יצרים כאלה, יצר של כתובה, יש כמה זה עולה, כמה זה זה. משתמשים בזה בשביל...
לאידיאל. רגע. עכשיו, אז מה זה בעצם חתונה אצלנו? מה כל הרעיון? אנחנו מבינים שעיקר החתונה זה לא תזמורת ולא צלם ולא שם שמלת קלה וכל הדברים הללו. אתם יודעים, אנשים פשוט לא מבינים, הם באים לחתונה ואתה עושה שם בכל מיני שטויות, כל מיני דברים אחרים, רק לא במהות. מסתכלים וזה, ואוכל וכמה זה, כמה כיבוד, כל מיני דברים. מי הגיע, מי חברים שלך שם, לא, מה הוא לובש, מה היא לובשת, שם, כל מיני. אבל מה זה בעצם חתונה? חתונה זה גילוי שכינה. רק שנייה. תבינים, חתונה זה גילוי שכינה. זה מהות. ולכן הקור שם בנוי ככה, שזה לא אתה מתחתן, אלא זה הופעה של עם ישראל פה נמצאת עכשיו. אתם נמצאים עכשיו בנקודת הופעת העם. לכן לא חתן מקדש את קלתו, אלא זה רב מקדש אותם. ומי זה רב? הוא נציג של תורה. ולכן כשחתן מקדש, אז הוא אומר, הרי את מקדשת לי כדת משה וישראל. לא על דעתי אני מקדש אותך. אלא אנחנו עכשיו מצטרפים לכלל ישראל. ולפי זה יוצא ש... וזה עניין הלכתי, מה שעכשיו אמרתי. כאילו, על דעת מה אתה התחתנת אותה? זה אתה התחתנת איתה? לא. זה עם ישראל חיתן ביניכם. ואם עם ישראל החליט שאתם לא תהיו נשואים, אתם לא תהיו נשואים. יכול להיות משפחה שיש להם שם 17 ילדים, חיים שם ביחד 20 שנה, פתאום מגיעים שליחי בית דין ואומרים, תראו רבותיי, אנחנו החלטנו שאתם לא תהיו נשואים. אני אומר, ודאי שזה דבר תיאורטי, לגמרי לא מציאותי, אבל זה עניין הלכתי. מגיע עכשיו שליחים בית דין ואומרים, אנחנו החלטנו שאתם לא תהיו נשואים. והם לא יהיו נשואים. ואפשר להפקיע את הקידושין מההתחלה. אז מה עם ילדים? ילדים נולדו בלי קדושה. בלי חופה וקידושין. מבטלים. זה כדי להבין שזה, כדי להכניס לנו טוב טוב לראש, שזה לא עניין אישי, פרטי, אני אותך אוהב, היא אוהבת אותי וכל זה, כי אם זה הכל בנוי פרטני, אז אם אנחנו מתגרשים, בסדר, אז מקסימום התגרשנו. למה? כי יש לי שם מזכירה בעבודה, היא פצצה. תבינים? אבל פה זה אחריות גדולה, זה יחס אחר, יחס של קדושה. אבל הוא אמר לי, את לא מבינה בזה כלום, ואני נעלבתי, ועכשיו אנחנו מתגרשים. לא, היא לא תתגרש בגלל זה. כי מבינים, זה משהו עצום קורה. החתונה שלנו זה משהו עצום. לכן אנחנו לא נתגרש ולא נחפש קונפליקטים ולא נריב ולא בגלל... אבל לא מה היא אמרה, בסדר. זה לא העניין. והעדים שיש בחתונה, זה לא אווירה של בית משפט. עדים הללו זה נציגים של עם ישראל. לכן אתה לא יכול להתחתן בלעדיהם. הם עדים, זה כאילו אמירה שאתה, עכשיו מה שאתם מתחתים, זה קשור לכל הדורות. זה
ולכן יש שמחה כל כך גדולה בחתונה הזאת, כי אתה שמח, כי אתה יודע שזה תלוי בך, זה לא תלוי בכל מיני שטויות, בהשפעות וכל וכולי וכולי. כן? אז זאת הגישה. עכשיו לסיום, האם אני ממליץ ככה להתחתן? לכם לא, גם לי לא, גם לא לילדיי, כיוון שאני לא גדלתי אותם בצורה כזאת. כדי לגדל אותם בצורה כזאת, זה מערכת שלמה, זה צריך להיות, ואני לא גדלתי בככה, לא אני ולא הם ולא אתם. אבל אני קודם כל לא מזלזל בזה. אני אומר, יש שם משהו רציני מאוד, ותוצאות אנחנו יודעים, תוצאות הן טובות. עם ישראל הוא עם נבחר לא רק בזה שהשם בחר בנו וכל זה, אלא גם בזה אורח חיים, איך אנחנו חיינו ככה כל השנים. אנחנו, אז זה דבר אחד. ודבר שני, אני חושב שהיום אנחנו בחיים במין מציאות כזאת, במצב כזה, שהמודל הזה עבורנו לא ריאלי בפועל. אבל מה שאפשר לקחת משם, צריך לקחת. ולהבין מה עומד מאחורי זה, כן, זה חשוב. לכן, באופן טבעי, פשוט, אני ממליץ שאתם תבחרו לכם בחורות כאלה שיש לכם רגש, ואתם נפגשים הרבה זמן, לא יום, יומיים, שבוע, יותר זמן, ומבינים, בוררים, אבל פה זה סוג, אתם יודעים, כשאתה מבין למה זה שייך, אז זה יחס בסיסי אחר לגמרי. גם כשאתה נפגש את החודשים ואתה מנסה להבין, זה, אם אתם מבינים מה שאנחנו עכשיו מדברים, אז תמונה, אז הקשר ביניכם יהיה שונה לגמרי, מאשר קשר כזה של, שבעצם אתם מתחתנים כמו גויים, רק מה? זה הולך לפי ההלכה. אז זה לא. זה צריך להיות כמו יהודים, גם אם אתה לא מקיים הכל, אבל המחשבה, זאת צריכה להיות מחשבה. טוב, נעצור כאן.